להכין איתנו חלות לשבת. אז אנחנו עכשיו אצל סבתא וסבא. אנחנו מכינות חלות. הנה. גפן ככה עם המערוך. כיף לך? קחי, הנה, זה אחד. תראי, תעשי ככה, גפן. היא ממש משתפת פעולה. יופי. קחי את הבצק. וואי, איזה יופי. מי מכין חלה? גפן. טוב, נראה שהיא ממש אוהבת את זה. אני גם יושב ואכין לידה, ובוא נראה איך היא תגיב. מה אני אכין? כן. יאללה. זה הבצק של גפן. אוקיי. להביא לך בצק? הנה. מערוך, נכון. יופי, מצוין. טוב, אני מכינה צמא. בוא נראה אם זה יצא לי טוב. הנה הצמא. יופי. עכשיו גפן מורחת את הביצה. היא ממש מסתדרת עם זה יפה, תראו איך היא מורחת. יופי, עוד. יופי. נהדר. עכשיו גפן שמה סומסום. תשפכי פה, סומסום. יופי. יופי. והנה סבתא הכינה כבר מבעוד מועד. מחכים רבע שעה. מחכים, רגע. ואז מכניסים לתנור. תראו את החלות, איזה חמודות הן יצאו.